לפני חודש, זאת הייתה הקבוצה הכי טובה בארץ. אבל הגיע טוץ, והגיע הזמן לגוון, ובסרטון שלנו אתם תראו את הקבוצה הכי טובה בארץ, מגוונת לחלוטין. חברים, המשימה לסרטון שלנו, תקשיבו טוב טוב. אם נגיע בסרטון שלנו תוך 24 שעות ל-3,000 לייקים, מחר תקבלו עליי עוד סרטון למשחק הגדול של העונה ריאל מדריד נגד סיטי. אז שימו לייק, זה תלוי בכם, בואו נגיע לזה כי אני כן רוצה לצלם את זה, ויאללה. בוא נתחיל. טוב, אז ג'מברי הבטיח לי שיש גיוון מטורף בקבוצה הזאת ולא הייתי בחודש שלם, אז בוא נראה כמה הוא שינה את הקבוצה הכי טובה בארץ. בוא נתחיל מהשוער. טוב, אז בוא נראה מי השוער שלנו. מי יש לנו? יש לנו את קורטואה שיש אותו תמיד, ונדרסאר. אוקיי, אוקיי, אני רואה למה הוא מתכוון. אנחנו מתחילים מאליסון. אליסון לא היה לו אף פעם, ואליסון זה השוער שלנו להיום, והיום הולך להיות גיימפליי טיפה יותר מהרגיל, כי כשאני משחק עם הקבוצה הזאת אני נהנה הרבה יותר, אז יהיה היום יותר גיימפליי, אז תישארו עד הסוף ובוא נמשיך, צומת הבלמים. טוב, בלמים, בוא נראה מה זה אומר גיוון. אוקיי, יש לנו פה את דליך טוץ שהוא בטוח משחק היום, לידו יש גם דיאס אדום שזה מגניב לאליסון, אבל לא חייב אותו. יש מיליטאו גם שזה גם אופציה ממש ממש טובה, ורן 40 משחקים, ונדייק מושל, מלדיני, כל כך הרבה אופציות, אבל אני רוצה היום ללכת על הקלף הזה של לוסיו, אני זורם איתו, נלך על לוסיו ביחד עם דליכט. נתחיל ממגן ימין, אם זה כיוון של קבוצה גרמנית, כי כן אמור להיות לו את פרימבונג, ואנחנו נבין פרימבונג יש לו אותו פעמיים, גם אדום וגם זה, נשים אותו אדום, האדום יותר יפה. הספרינבונג זה מצוין, ביחד עם דליכט, לוסיו ואליסון, ועכשיו מגן שמאלי. בואו נראה מי הבחור שלנו, מגן שמאלי, יש לו דייוויס, כן יש לו דייוויס, הנה דייוויס אדום, וואו וואו, נראה ממש ממש טוב הדייוויס, נראה ממש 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 טוב. אז דייוויס נכנס לפה, וככה זה נראה כרגע, תראו הסרטון רץ ממש ממש מהר, שזה טוב, שזה אומר שאנחנו נספיק לשחק הרבה משחקים, דליכט, פרימבונג, לוסיו, דייוויס ואליסון, ועכשיו בוא נלך לקישור. טוב, שמתי אוזניות ולוסיו שינה תמונה אפילו, שימו לב מה קרה פה. עכשיו אנחנו נלך לקישור, אני מאמין שיש פה בלינגהאם ויש פה גורצקה. בוא נראה מי הוא מכין לנו בקישור. יש זידן, KDB, מושאלים. וואו, אוקיי, אוקיי. יש לו גם את גורצקה. זה יפה. וואו, זה יפה מאוד. אז הבלינגהאם הזה קלאב 90, גם גורצקה, קלאב 90, שתיהם, איזה פסיכי. מה, זה הולך להיות מטורף. מעניין כמה הם טובים, אנחנו נבדוק עכשיו כמה הם טובים, כי עדיין לא יצא לי לשחק איתם, והיום זה היום. טוב, נתחיל עם ה-RW. RW יש לו מסי, סלח, גרינצ'ה, בסט זה אופציה טובה, דיאבי, אל עבריין. אבל מההיכרות שלי איתו, הוא ירצה שאני אשחק עם הסאקה הזה. זה קלף חדש, לא יצא לי לשחק איתו, מעניין כמה הוא טוב. כמה הוא? 5 ויקפות, 4 סקיל, בסדר? אחלה סאקה. צד שמאל, בוא נראה צד שמאל. צד שמאל יש לו מנה מושאל, אוקיי, יש לו רשפוד, יש לו גם קומן. שמע, ומרטינלי יש לו. נתן לי 4-4. לא, זה חייב להיות רשפוד. רשפוד 5-4, כן. מעניין כמה הרשפוד הזה טוב. גם מיתומה יש לו, שהוא בטח 5 סקיל. לא, 4-4, וואו, אוקיי. טוב, בוא נבחר את רשפוד. בחרתי את רשפוד, בחרתי את צאקה. זה נראה ממש מגניב. ועכשיו נלך להתקפה. צריך לשחק עם R9 הזה, העבריין הגדול, שהוא באמת... אין דברים כאלה, ולידו... בוא נראה... ארי קיין יש לו, מולר, קוקו, רויס, קלף מגניב ממש, אבל לא נראה לי מספיק טוב לדבר הזה. טוב, נראה לי דילגנו על מי שהייתי אמור לשחק איתו. הוא 5, נכון? כן, כמובן שהוא 5, הוא 5-5, טוב. זה קל ממש. קריסטופר חייב לשחק, 5-5, הקבוצה כרגע, מה זה כרגע? הקבוצה נראית ככה, זה נראה ממש ממש טוב, שונה לגמרי, אתם תראו עכשיו על המסך, שונה לגמרי מהקבוצה הקודמת שהייתה פה, באמת מגוונת מאוד. ועכשיו... בוא נשים את הספסל שלנו. טוב, הספסל שלנו להיום, רובן דיאז, הארי קיין, סון ל-95 משחקים, אודוגרד, קסמירו, מרטינלי וקומן. זה היה הספסל שלנו להיום, זאת הקבוצה שלנו להיום, ואחרי שסיימנו את כל הדיבורים האלה כמו שצריך ונהניתי מאוד, קבוצה מצוינת, ספסל מצוין, בוא ניתן בראש, יאללה, בוא נתחיל לשחק. Ladies and gentlemen, it's match day. אחרי חיפושים רבים, יש לנו את המשחק הראשון, בוא נראה. אדרסון, ורן, דיאז, וואה, קבוצה טובה. אמבפה, אלן והארי קיין ביחד. בוא ניתן לו בראש. בוא'נה, בלינגהאם נראה עוצמתי מוגזם. איזה גול שטותי, מי זה הארי קיין בראש? יופי של כדור, הנה 1-1, מהר מאוד, איזה יופי. איזה יופי, רוחב, איזה גול! איזה התקפה, יו!
איזה כדור. וואו, זה כדור, אבל זה שוער. אימאל, איזה כדור. תשמע, מת שהוא הכתיע. כפה גדולה, מת שהוא הכתיע, אבל אלם, אלם. זה חייב להיכנס! זה חייב להיכנס על הקודם R9, בראבו! חסיד לבן אדם שלא משחק הרבה, משחק על! לא, איזה קיק-אוף מיותר! איזה קיק-אוף מיותר! וואו, וואו, מיותר ממש! יא, אני מת! בונה, לא נכנס לי! איזה בסה! כן, גורצקה! יו, אבל הוא הזיז שוער! אני מת, אני לא מסתכל על הדברים האלה, אני לא מספיק חד. לא, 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 לא. איזה אי צדק! וואו, זה לא צודק! תשמע, מזל שאני בשלב אחר בחיים למשחק. אבל איזה לא צודק! פשי! וואו, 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 אני אראה לכם פה את ההחטאות. אלם, אלם קרב. יואו, האמת שהוא הכתיע את זה גם! איי, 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 וואלה, זה כנראה לא נועד לקרות. יאללה, משחק הבא. גיים 2! קובל, סליבה, בונוגר, קיין, סון... בונה, איך עשיתי טקו? אני לא מאמין! יאללה, בוא נצח את זה לפחות. בטח! זה אחד. זה אחד. עד עליך טוב. בטח! וואי, איזה סיומת חדה. תשמע, וואל! בטח, בטח. גם אני נשבע לכם, גם אני הייתי מחבא ומתעצבן. יאללה, משחק הבא. יאללה, אחרון וסיימנו. בוא נראה. דונרומה, עמוס. אוקיי, אוקיי, אפשרי. מרטינלי, איזה גול! וואלה, ככה פותחים את המשחק. יפה מאוד. בטח, וואו, זה גול. איזה יופי, פעם היחידה שלא עשיתי משהו שהוא מכיר או יודע, פשוט הלכתי בקו ישר, זה הפעם שנכנס הגול. נו, למה בחרת אבל? יו, מרטינלי, יש! יש! גול מגעיל גם. אבל מגיע לי. טוב, יש גם יום כזה, חברים, זה מה יש. איזה עקיצות אכלנו היום, לא נורא, שטויות. מקווה מאוד שנהנתם, חבר'ה, תירשמו לערוץ, אפילו את כפתור פעמון, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים. יאללה. ביי ביי.